משתף פעולה באלבניה, פעולה גדולה. הסגנית שלי עם הצוות של טסטופיס באלבניה, יצאו מבצע לקריסמס, להכיל עד 2,000 אנשים זקוקים לבתים, אנשים זקוקים לדבר הזה. וכמובן, הייתה הצלחה גדולה. אז אנחנו הולכים להתמקם על הצעירים, התור החדש באמת, לתת להם את הזדמנות. רשימה ארוכה, הצטרפו לאיגוד שלנו, אני גאה בזה, כי האנשים האלה באמת רואים שיש איזושהי זון. כי אנחנו, איגוד, לא אכפת לנו אם אנחנו יודעים לבשל או לא. נתעזר בזה. לא משנה איזה דם, באמת לא משנה איזה לאום. כולנו פה בני אדם. מה זה חשוב? מה? וכולנו פה יושבים למטרה אחת, שניתן חיוביות לעולם. ואנחנו עושים את זה, לבד טיפה, אבל עושים את זה. אם תראו, זה יש לנו בינינו צעירים, צעירות, לא שייכים לאיגוד, לעולם הקולינרי. אלה הצעירים שאני, כל להגיד, גידלתי אותם. אני בצופים כאן, צופים אורתודוקסי ברמלה, 27 שנים. והחלטנו לעשות את המפגש הזה כאן, במרכז הזה. טסטו פיס רוצה לתמוך ולתת כוח ושיתוף פעולה עם הצופים הארציים. ושם יש הרבה נוער מכל הדתות, מכל העדות. מבקש ממר חדר, שהוא חבר כבוד אצלנו בעיבוד כבר, שאנחנו מבקשים פעולה המון שנים. בסדר, עושים הרבה סדמות פה, עושים פעולות פה. תודה לכם שבאתם וטרחתם לבוא אצלנו. הכבוד הוא לנו לארח אתכם, את כל השפים הנכבדים כאן. אנחנו, יש לנו שיתוף פעולה עם טסטו פיס, עם סרקיס, ועושים הרבה פעולות, אם זה דרך הבית ספר או דרך הצופים, ואנחנו מתכננים השנה להאיץ את שיתוף הפעולה ולעשות יותר פעולות, כן לחניכים ולמדריכים וגם להורים. יבואו מספר שפים לדבר עם המדריכים, עם החניכים, תלוי לפי חתך גילאים, אם זה בתזונה נכונה ואם זה איך לעשות, לקשט דברים, לעשות כל מיני פעולות, תחרויות, ונבנה כמה תוכניות, הן ברמה המקומית, שזה בין השבט האורתודוקסי ברמלה, והן גם ברמה הארצית של לנסות ולדחוף את העניין הזה בצופים הארצי, שיש שם נוצרים, מוסלמים, דרוזים, יהודים, קתולים גם, מכל הדתות שנמצאים אצלנו במדינה, תחת כיפת הצופים, בעת הצופים, ובשיתוף טסט אוף פיס. היום אנחנו מכניסים את הצופים הארציים לתוך המגזר הרוסי לטסט אוף פיס. ומי שמייצגת אותנו במגזר הזה, שף אנסטסיה. חבר'ה, תודה רבה שהצטרפתם, ואנחנו, אני בטוח שאנחנו נעשה איזושהי פעולה. אנחנו עודם הולכים לעשות תחרות בינלאומי לגילוי פירות פירה. אנחנו, יש לנו את הצוות, התחילו לעבוד עם שם ורסקידה. אנסטסיה, אני מקווה שאנחנו נצליח את זה. אבל כשאני הגעתי לארץ לא הייתי בטוח מה אני עושה אפילו. יש בן אדם אחד, שזה גבי, שהוא ליווה אותי כבר במשך 3 שנים, ובזכותו הגעתי למקומות שלא הייתי. באמת הוא מתקשה. השנה האחרונה, אני יכול להגיד שבאמת הייתה שנה של עשייה וטסט אוף פיס. חשוב מאוד שתגיעו לפעולות. הפעולות האלה בסופו של דבר הם החוט המקשר גם לפגוש את החברים, גם להתראות, גם לעשות איזושהי פעילות שהיא באמת נותנת סיפוק, שהוא גם מעבר למה שאנחנו רגילים במקומות העבודה שלנו. אנחנו מתכננים בשנת 2016 כמה וכמה פעולות, שחלקם עדיין נרקמות, חלקם עדיין לא גובשו, חלקם כבר גובשו, גם הרבה הרבה תלוי בכסף בעיקר, וזה משהו שבעיקר, בוא נגיד, אנחנו מאוד מאוד מתקשים לגייס.
גם תלוי בשיתופי פעולה עם מקומות שאנחנו מצפים מהם שהם ישתפו איתנו פעולה. והשנה באמת אני שמח שהצלחנו להשיג כמה הישגים. אחד מהם זה השיתוף פעולה עם האוניברסיטה הקולינרית באוקראינה, ששם סרקיס חתם איתם הסכם שיתוף פעולה. אנחנו מתכננים להוציא לשם קבוצת נוער, לעשות חילופי משלחות נוער, הדרכות. גם היה לנו הסכם שיתוף פעולה עם איגוד השפים הקרואטי, שחתמנו איתו השנה גם על הסכם שיתוף פעולה, בקרוב אנחנו גם מוזמנים אליו לאיזשהו סימפוזיום מאוד מעניין. מתוכננת לנו גם פעילות ברומניה. אני חושב שזה גם משהו שמאוד מאוד נותן ערך מוסף להכיר אנשים מחו"ל. יושבת פה הגברת השפית חנה אברבה, השפית הראשונה בישראל. פעולה אחד עם הבית ספר, שנה שנייה. באמת אנחנו עושים שם עבודה מצוינת, בשיתוף פעולה עם חנה. לי זה מאוד חשוב, כבוגר הבית ספר,